אז לא יודע, אתה מכין לו, אז הוא מכין. יש גם השיר, לא, תראי, אתה שאני לא חושבת. היינו הולכים בט"ו בשבט לנטוע עצים, היינו שרים את השנים האלה. זה היה ימים יפים. בית הכרם, יש הרבה עצים שאני נטעתי אותם. באמת? אתה זוכר? זוכר איזה עצים נטעת? היינו מתעסקים שם בבית ספר למד, היה שם מקרב גדול. והיו שם כמה בתי ספר של ישראלים בירושלים, והיו עושים תהלוכה, הולכים ברגל, באים עד את הכרם ונוחים עצים. איזה שנה זה היה? וזה גם 20. 1920. לא 20, יותר גם. גם ב-35. גם ב-30, 45 הוא היה בן 18, אבל לא היה בגיל בית ספר. כן. בית הכרם. בית הכרם מה היה בה? אבל כלום, כל הבניינים פה חדשים. היה אזור ספר. היה משהו ב-1930 היה משהו בבית הכרם. כל רחוב שחר וזה לפני אבל זה. בית הכרם הזו נוסדה לפני הרבה שנים. כן? לא היו הרבה בניינים. לפני 80 שנה אולי. אז איזה בניינים היו שם? כי רוב הבניינים פה די חדשים. היו בניינים ישנים, שהרסו אותם ובנו חדשים. יש לי הסתדרות המורים, נכון? ברחוב הרצל. כן, יש את הבלוקים האלה, כן, היה בסמינר, כן. לא, לא איזה סמינר, ברחוב הרצל. כן, באמת יש סמינר לא, לא, יש... יש את שיכון אריאל. שזה זה קרוב הרבה ל... יותר דניה. לא, לא, כיוון השני, כיוון הסוגת מרכזית, של בסטון כאלה. רחוב החלוץ. היינו יורדים ברחוב החלוץ. רחוב החלוץ. אוי סבא, איזה השירים גם הייתם ברחוב שרים? בית הכרם. זיק, של בטון. גם ברחוב בית הכרם. בית הכרם, אולי, לא יודע. יש שם עצים, כן, אולי לפני 100 שנה. נכון, גזע כזה הרבה. נכון. אבל מעניין שאז עוד לא היה רחוב החלוץ, כאילו נטעו את העצים ככה, באמת? עוד לא היה רחוב, כי הבתים שם לא היה. שנות ה-60 בנו את הבתים שם. אוי סבא, איזה עוד שירים הייתם שרים? זה היה גבעה חצופה. איזה עוד שירים הייתם שרים שם? שרתו בכלל. זקרה. יהודה. אני יודע מה הוא... בט"ו בשבט. לא הייתם שרים הערבים יבוצו? יפה קופסה הזו, מה אתה יודעים? מה עוד היה? היה גם זה, איך קוראים לה? השיר של ברכה שירה? זה היה משהו יפה מאוד. הנטיעות, ט"ו בשבט, שהיינו נוצרים. בתי הספר היסודיים. כן, היינו עדיין ב-10-12. היו לקחו אותנו לנטוע. מה זה, בטרם הייתם הולכים ברגל? איך היו לוקחים אתכם מבית ספר? ברגל? טוענים ברגל, מבית ספר למד עד בית הספר. בסדר, זה 20 דקות. כמה פעמים קיבלנו גשם? לא זוכר. לא, כשהיה גשם היו מבטלים את זה. כן, אבל לפעמים זה היה מפתיע אותך באמצע היום. באמצע הטיול. ביטלו את זה. היינו קמים בבוקר, מסתכלים לשמיים, לראות מעודן או לא מעודן. ואם היינו קמים מוקדם, לא היו רואים עננים או אין עננים. איפה בא השם בית הכרם? זה נשרף בצפון. מהתנ"ך. כן? ואז בית הכרם, שאול מסעת. יש משהו כזה בתנ"ך. אז לקחו את זה, קראו לזה בית הכרם. וישלחו לך תעודת הוקרה בדואר, אם אתה תורם 10 עצים, גם יראו לך איפה זה. ואז יחליפו את השלט כמו בסלח שבאתי. וואלה, זה הקטע גדול. הסבא השבוע נזכר שהייתי